תוך פחות מדקה אתם הולכים להבין מהם שלושת הטעויות הקלאסיות שהרבה בעלי עסקים ואנשי מכירות עושים בתוך תהליך המכירה שלהם. זה עובד עבור הלקוחות שלנו וזה יעבוד גם עבורכם. הטעות הקלאסית הראשונה זה לחתוך את הלידים. זה אומר שכאשר הלידים שלכם מנסים לדבר איתכם, הם פשוט חותכים אותם, לא נותנים להם להשלים משפט, לא נותנים להם לבטא את עצמם ולדבר, הם פשוט חותכים אותם ומנסים למכור להם ולדחוף להם ולשכנע אותם. וזו טעות נוראה שאתם חייבים להפסיק לעשות אותה, ופשוט לתת ללידים שלכם לדבר, רק אז להגיד את מה שיש לכם להגיד. הטעות הקלאסית השנייה זה להשאיר פולו-אפים באוויר. הרבה משיחות המכירה או בפגישות המכירה לא נסגרות, כלומר לא מתקדמות למשהו. ולכן כאשר אנחנו מגיעים לסיטואציה שיש פולו-אפ, אל תשאירו את זה באוויר, אלא תתאמו מראש את השיחה או את הפגישה עם הליד, כדי שבאמת דברים יתקדמו ולא יישארו באוויר. הטעות הקלאסית השלישית זה לא לשלוח חומרים טרום מכירתיים. אנחנו בתוך תהליכי המכירה שלנו ממליצים, ועושים גם בעצמנו וגם ממליצים לכם לשלוח חומרים טרום מכירתיים, חומרים שתומכים בתוך תהליכי המכירה. זה יכול להיות תיק עבודות, זה יכול להיות סיפורי הצלחה, זה יכול להיות כל מיני חומרים שפשוט יגרמו לליד לסמוך עליכם ולפתוח בכם. תשמרו את הסרטון הזה לימים שאתם לא מצליחים לסגור עסקאות, אתם תראו שזה פשוט יעיף לכם את המכירות.